אציע לחברת הכנסת מרב מיכאלי לעלות להציע הצעת חוק יסוד הממשלה תיקון הגבלת כהונת ראש הממשלה לשתי תקופות כהונה רצופות. 3 דקות בבקשה. תודה רבה אדוני ראש הממשלה. מי ראש הממשלה? אדוני ראש הממשלה אמרתי, מצחיק. אתה רוצה להיות ראש הממשלה אייכלר? לא. אתה לא רוצה להיות ראש הממשלה כשתהיה גדול? ולכן החוק הזה לא רלוונטי כלפי. לך הוא לא רלוונטי, בסדר גמור. אז הוא לא פרסונלי, חוק לא פרסונלי לאייכלר, אפשר לעשות על זה וי. אדוני היושב ראש, תודה רבה. חבריי וחברותיי חברות הכנסת, אני שמחה לעלות ולהציג את הצעת החוק שלי, שיאיר לפיד חתום עליה, כמו גם אביגדור ליברמן, שעכשיו הוא שר הביטחון, הוא חתום עליה. ועוד ראשי מפלגות שאומנם חתומים אבל הצביעו נגדה למרבה הצער. אני בעד הגבלת כהונה. אני רוצה להגיד גבירותיי ורבותיי, אני כבר עמדתי פה פעמיים עם הצעה הזאת ואמרתי בצורה הכי מפורשת, זאת באמת לא שאלה של ימין ושל שמאל, אדוני שר הרווחה והעבודה והתעסוקה. יותר מדי כוח, במעט מדי ידיים, יותר מדי זמן, זה דבר שמביא הרבה מאוד צרות ובעיות. כשאותו אדם עומד בראש המערכת יותר מדי זמן, יש לא נטייה לדרוש מהמערכת להתאים את עצמה אליו, והמערכת אכן מתאימה את עצמה אליו במקום לאזרחיות ולאזרחי ישראל, במקום למדינה, במקום למה שטוב לה. עכשיו צריך לחזור ולהגיד, בנימין נתניהו עצמו אמר במילים מפורשות, מה שלא תעשה בקדנציה הראשונה אולי תעשה בקדנציה השנייה אבל אחר כך כבר לא תעשה, אמר בשנת 96 כשהיה מועמד לראשות ממשלה. והיום זה עוד אחד מדברים רבים מאוד מאוד שבהם הוא לא עומד בדיבורו. נתניהו הראשון שידע שמשהו לא יעשה בקדנציה הראשונה ולא יעשה בקדנציה השנייה הוא כבר לא יעשה. והיום הוא באמת לא עושה את הדברים הטובים שאולי הוא יכול היה לעשות, אבל הוא עושה דברים רעים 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 רק בשביל להישאר בכיסא הזה, שהוא פשוט כבר התרגל אליו במידה כזאת שהוא לא יכול להעלות על הדעת מצב שהוא לא יישב בו. גבירותיי ורבותיי, כוח זה דבר שעושה דברים מאוד רעים למוח שלנו, גורם לנו להיות כהות וכהים לאנשים אחרים. אנחנו אומרות דבר מאוד פשוט, לתפקידים פחותים חשיבותם במדינת ישראל יש הגבלת כהונה, אדוני שר התיירות, לתפקידים פחותים בחשיבותם יש הגבלת כהונה, על אחת כמה וכמה צריכה להיות הגבלת כהונה למי שעומד בראש המערכת בראש הפירמידה. על אחת כמה וכמה צריכה נחיצות המגבלה הזאת. שאלה, אני בעד הגבלת כהונה, אני בעד להקפיא כהונת ראש ממשלה לשתי קדנציות, אבל את לא יכולה להקפיא כהונה שמציעים למפלגה. בוא נשנה את שיטת הבחירות. שרת המשפטים נמצאת. אני לא ציני. אדוני יושב הראש, כנסת נכבדה, הצעת חוק יסוד הממשלה תיקון הגבלת כהונת ראש ממשלה לשתי תקופות כהונה רצופות של חבר הכנסת יאיר לפיד ואחרים מבקשת לתקן את חוק יסוד הממשלה ולקבוע כי לא יכהן חבר כנסת כראש הממשלה במשך יותר משתי תקופות כהונה רצופות. ההצעה קובעת כי השינוי יחל מהכנסת הבאה. אין ספק שמדובר בהצעת חוק מעניינת שלא ניתן לנפנף בהנף יד. יחד עם זאת ישנם שיקולים כבדי משקל הן בעד ההצעה והן נגדה. מחד, ההצעה מבקשת להבטיח כי ראש הממשלה ביודעו כי זמנו קצוב יממש באופן האופטימלי
את חזונו ואת סדר היום בשמו נבחר. ייתכן שבדרך זו הציבור יהנה מפירות בחירתו, החל מסמוך לאחר הבחירות ועד תום הקדנציה השנייה. כמו כן, ההצעה מאפשרת להזרים דם חדש וסגנונות מנהיגות שונים מדי פרקי זמן לא ארוכים במיוחד. מידך, הצעת החוק מהווה פגיעה ברצון העם. דמוקרטיה היא שלטון העם במובן העמוק והבסיסי ביותר, והצעת החוק מבקשת לשלול מהעם את זכות הבחירה. בחירה של רוב אזרחי ישראל באותו אדם כראש ממשלה למעלה מפעמיים, ואין זה משנה אם הבחירה נעשית חלקה באופן ישיר וחלקה באופן עקיף על ידי נציגיהם, היא חלק מכללי המשחק הדמוקרטי. האם זכותנו כחברי כנסת לפגוע בזכות הבחירה ולשנות בכך את הכללים? נוסף על כך, ההשוואה של המציעים למשטר בארצות הברית אינה במקום. במידה ומייבים חלק מהפאזל, דיינו את המגבלה החוקתית על למעלה משתי כהונות כנשיא, יש לייבא במקביל את חיזוק המשילות של מנהיג המדינה. לדוגמה, האם הייתם מוכנים, חבר הכנסת לפיד, אתם נתתם דוגמה את ארצות הברית, ואני אומרת, אי אפשר להביא חלק מהשיטה. האם הייתם מוכנים לייבא את הגבלת הקדנציות, וגם לדוגמה את העובדה שכשנשיא ארצות הברית נבחר, מחליפים את כל הפקידות? אתם יודע, כדרך מקצועי. יש על מה לדבר. יש על מה לדבר. יש על מה לדבר. אז אי אפשר לקחת חלק מהשיטה. אז מחליפים את כל הפקידות. מה שאני אומרת, אי אפשר לייבא חלקים ממדינות אחרות, מה גם שדווקא במשטרים הפרלמנטריים, כן? אם אנחנו לוקחים לדוגמה את אנגליה או משטרים אחרים, את גרמניה, אז שמה אין הגבלת, אין הגבלת כהונה. למעשה, אני לא מכירה, אולי מישהו מכם מכיר, מישהו יודע, יש דבר כזה של משטר פרלמנטרי עם הגבלת כהונה? למיטב הבנתי אין. הגבלת כהונה זה באמת רק במשטרים נשיאותיים. דרך אגב, בארצות הברית היה דבר מעניין. בארצות הברית לא היה בחוק הגבלה לשתי קדנציות. וושינגטון בזמנו נתן ככה איזושהי קריאת כיוון ודוגמה, ואמר שצריך באמת להגביל לשתי קדנציות, אבל לא הייתה הגבלה בחוק. וטרומן, מה? נכון. וחבר הכנסת מיכאלי צודקת, רוזוולט היה שלוש קדנציות, ואז טרומן החליף אותו שהוא נפטר, ואז בשנת 45 שינו את החוק. דרך אגב, שינו את החוק, והחוק לא היה חל על טרומן, כי בקדנציה הראשונה הוא החליף את הנשיא. אוקיי, אז הוא יכל היה להתמודד והוא בחר שלא להתמודד. בכל מקרה, זה באמת משטר נשיאותי, ובמשטרים נשיאותיים יש שיטת ממשל שונה לחלוטין, אבל בכל המשטרים הפרלמנטריים... שהמדינה שלנו היא מאוד מאוד ייחודית, גם בשיטת מינוי השופטים, יש הרבה דברים שהם ייחודיים רק למדינה שלנו, אבל בכל זאת ההצעה הזאת, כמו שאני אומרת, היא הצעה שדרוש שנדבר עליה בכובד ראש, כי יש בהחלט טיעונים גם לכאן וגם לכאן. כרגע בקואליציה, כפי שידוע, אין הסכמה, וזה שינוי שהוא סופר סופר משמעותי. זה שינוי שיורד לשורש השיטה שלנו. ואי אפשר לעשות דבר כזה לא בהסכמה רחבה. ולכן, בשלב זה, הממשלה מתנגדת להצעת החוק. יחד עם זה, בהחלט אני חושבת שהדיון הציבורי בסוגיה הזו הוא חשוב והוא משמעותי, ולדיון הציבורי צריך
צריך לענות על השאלה האם נכון לקחת בעצם מאזרחי מדינת ישראל את הזכות לבחירה חופשית ולהחליט מי המועמד או מי האדם המתאים לכהן כראש ממשלה. דווקא הייתי חושבת שנכון, על מנת שבאמת החקיקה לא תיראה פרסונלית, כן להביא חקיקה כזו בתחילת קדנציה של ראש ממשלה, ולא להביא אותה בשעה שכבר יש ראש ממשלה שמכהן הרבה שנים, ואז נראה כאילו זה פרסונלי. דווקא נכון... מה? אנחנו לא יודעים אם זה סוף או לא סוף, זה הציבור יחליט, אבל אני אומרת שבסופו של דבר, מתישהו אחרי עידן נתניהו יהיה נכון להביא את זה, דווקא שיהיה ראש ממשלה אחר, כי כאן זה נראה כאילו זה פרסונלי, וזה, אני מקווה מאוד, לא המטרה של החוק. אז חברת הכנסת מרב מיכאלי בהצעה שלה, כפי שהיא אומרת, היא אמרה בהצעתה, הציעה שזה יחול מהכנסת 22. אבל אני אומרת, חברת הכנסת מיקי לוי, אני אומרת שזו הצעה שהיא כל כך משמעותית, שהיא חייבת להתקבל בהסכמה רחבה של אופוזיציה וקואליציה. כרגע יש הסכמה של אופוזיציה ואין הסכמה של קואליציה, אבל דבר כזה בהחלט צריך להתקבל בצורה רחבה. עכשיו תשמעו, היום אני שמעתי משהו וחשבתי לשתף אתכם בזה. ישבתי עם מישהו שהיה שותף לחקיקת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מישהו שישב באמת ככה בצוותים שעבדו על החוק. כידוע, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, זה היה הצעת חוק פרטית של האופוזיציה. תראו איזה ימים שהאופוזיציה העבירה חוק שאולי הכי משמעותי שהיה אי פעם בהצעת חוק פרטית. חוק יסוד בהצעת חוק פרטית. והוא היה שותף לעבודה על החוק הזה. דודי, להמשיך? הוא היה שותף לעבודה על החוק הזה. וכידוע, בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, יש את הפסקה האחת המאוד חשובה, פסקת ההגבלה, שהיא למעשה עליה התבססה כל המהפכה החוקתית. וכשרצו לעבוד על הנוסח, דן מרידור אומר אז, שדן מרידור כמובן היה בקואליציה, הוא אומר אז לחברי הוועדה שעבדו על החוק, זה היה ועדת חוקה. כן, חברי ועדת חוקה שעבדו על החוק, אוריאל לין עמד בראש הוועדה. הוא אמר, אני לא יכול כרגע להחליט על פסקת ההגבלה, כי אהרון נמצא בחול. הוא התכוון כמובן לנשיא בית המשפט העליון אהרון ברק, אבל תחשבו איזה דבר לא נורמלי, כן? שדן מרידור אומר, אני לא יכול לסיים את הנוסח של פסקת ההגבלה, כי נשיא בית המשפט העליון נמצא בחול. כמובן שהיום לא יעלה על הדעת דבר כזה. אני יכולה להגיד לכם מהעבודה שיש לי עם שתי הנשיאות, גם עם הנשיאה נאור וגם עם הנשיאה חיות, בהחלט מתייעצים איתן, אבל הן בטח לא מתאהבות בעבודת החקיקה של הכנסת. כן? בדיוק סיימתי סיפור מעניין. טוב, אי לכך הממשלה מתנגדת להצעת החוק. יש זכות תגובה לחברי הכנסת. חברת הכנסת מרב מיכאלי מבקשת להגיב, מבטרת. אנחנו ניגשים להצבעה, שתי הצבעות נפרדות. הצבעה ראשונה על הצעת חוק יסוד הממשלה, תיקון הגבלת כהונת ראש ממשלה לשתי תקופות כהונה רצופות, של חבר הכנסת יאיר לפיד. אנחנו מפעילים את ההצבעה. מי בעד? מי נגד? בעד 37, נגד 44, ההצעה נדחתה.
עכשיו אנחנו נעבור להצבעה הנוספת. להצעת חוק של מרב מיכאלי, חוק יסוד הממשלה. שוב, תיקון הגבלת כהונת ראש הממשלה לשתי כהונות כהונה רצופות. אני מפעיל את ההצבעה, בבקשה. מי בעד? מי נגד? מי נמנע? יש אפשרות. שלושים ותשעה בעד ההצעה של חברת הכנסת מיכאלי, 44 נגד. ההצעה נדחתה ולא התקבלה. אנחנו עוברים להצעת חוק הבאה, הצעת חוק עידוד מורים.